אני רוצה לדבר על מדרגות שבורות, שזה לאחר התיקונים, שממש סכנה בריאותית ונזק בריאותי, זה לאחר התיקון. המדרגה היא לא רק שהיא יפה יותר, הנושא החשוב פה שהמדרגה היא בטיחותית, שאפשר לעלות ולרדת. עשרות אנשים נפגעים ונפצעים מהזנחה של ועדי בניין שלא משחזרים או מתקנים את המדרגות השמורות, ואנחנו רואים שיש פגיעה קשה מאוד. אנשים שמחליקים ונופלים, שוברים רגל. אהלן, מה נשמע? רגל ויד ונתבעים במאות ואלפי שקלים על נזקים שקורים להם בזמן שהם עולים ויורדים במדרגות, כשוועדי הבית לא מעוניינים אפילו להשקיע, שכל אחד, סך הכל 50 שקל, זה 1,000 שקל למדרגה שהיא שבורה, לא עושים את כל המדרגות, רק מדרגה אחת, ומתקמצנים לשלם 20 או 30 שקל כל אחד, ואז משלמים מאות ואלפי שקלים על הנזק שנעשה לבן אדם, על ידי תביעות של אנשים, של דיירים, שעולים ויורדים במדרגות ונפצעים, שוברים קרסול, שוברים רגל, יד. עצוב מאוד שאתם מהססים לא לתקן את המדרגות, ולאחר מכן הנזקים של הפגיעות הן קשות מאוד, שבסך הכל אפשר להביא תוצאה של מדרגה חדשה ויפה ביום עבודה, שפעם, אוקיי, אני מבין, לפעמים זה לא אותו גוון, הגוון הוא קצת יותר ישן, ופה זה גוון יותר חדש, ואני חושב שזה לא המטרה פה, להסתכל בעניין האסתטי. על כל פנים, האסתטי הוא הרבה יותר יפה מהקודם, כי זה נראה חדש, אבל בוא נאמר שהוא לא דומה, אז אתם מתממים בעניין האסתטי, שזה לא הכי אחיד, אבל אתם לא מתממים בעניין העיקרי, שאתם פוגעים באנשים חלשים וסכנים וחסרי ישע, ואחר כך מפעילים את חברות הביטוח, ואם אין ביטוח אז כל דייר יצטרך לשלם אלפי שקלים פיצויים לנטבחים ולנרצחים ולמתים במדרגות. אז קחו את זה לתשומת לבכם. תודה.